אנחנו רוצים לעבור עכשיו לחיכר הבימה שבתל אביב, שם מחכה לנו שמעון ריקלין. ערב טוב, שמעון. אהלן, ערב טוב, יונתן, תודה רבה לך. פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית של ריקלין ושוט, הערב עם איתן זלגר, ערב טוב. תשמע איתן, שאני שומע שמתחילים לדבר על שטויות, על צוללות, אני מבין דבר אחד, אנחנו הולכים ל... בחירות, בדיוק. זה אותו גנץ, עם מוסי תועיל בטובה, להראות לנו מה הוא אמר בעבר, למה לא צריך להקים ועדה על הצוללות. מנדלבליט אמר את זה, הפרקליטות, המשטרה. בקיצור, התחלנו לשוב את קמפיין הבחירות, אני מפנה לזה, אני מפנה. בואו נשמע מה גנץ אמר. בואו נראה. משפטי לממשלה, שאנחנו תומכים בכל החלטה שלו, הוא לא מצא לנכון לפתוח את העניין הזה לחקירה. הוא חזר ובדק ולא מצא לנכון לפתוח את העניין הזה לחקירה. אז אני אצטרך להסתפק בעניין הזה בדיוק כמו... למה? יש ועדה לביקורת מדינה. אז בסדר, בוודאי ביקורת המדינה. הנציגה שלך הצביעה, מורן? ועדה לביקורת המדינה, תעשה את מה שהיא יכולה לעשות. אוקיי, איתן דעתך, מה אתה אומר? תראה, שמעתי כולם מדברים על בחירות. עכשיו, זה לא רק בחירות. אני חושב שגנץ, בהחלטה שלו היום, ניסה גם לאחד את המפלגה. מפלגה שלו... איזו מפלגה? זה קוראים לה כחול לבן. מי? היא בעצם 50% כחול לבן. אוקיי. או רק כחול או רק לבן, כל אחד יבחר. אני פשוט שכחתי, תודה שהזכרת לי. עכשיו, גם ל-50% הזה, 50% פחות או יותר, כמעט בורחים לו. פלוגת ניסנקורן או מפלגת או סיעת ניסנקורן וזמיר, איך שלא תקרא להם, ואם הם יתפלגו לו אז הוא עבוד לגמרי. לכן כל ההחלטה פה היא עכשיו, היא מעבר לעניין של הבחירות, לקרוץ גם להם איחוד השורות בתוך המפלגה לקבל החלטות אחרות. זאת אומרת, בלי זה הם גמורים בעניין. תראה, הבן שלי צלצל אליי, הוא תופס קו ביוטבתה, הוא אמר לי, אבא, יש הליך משפטי על הצוללות. אם יש הליך משפטי על הצוללות, למה צריך ועדת בדיקה על הצוללות? מה לענות לו? שהוא ילמד פוליטיקה מאבא שלו, ויבין שמה שצריך זה לא מה שעושים, וכל אחד עושה מה שאפשר. צריך גם להגיד על כל... איתן, בחייך, אני כבר 4 שנים נדמה לי הקשקוש, סליחה, כן, צופים, אני אומר שם פרשה כזאת, 4 שנים הקשקוש הזה של הצוללות עולים ויורדים, אין כלום, אין משפט, אין עדיין שום, אין כלום. נו, אז עכשיו עוד ועדה, מרוב שאין כלום, אז מוסיפים לזה עוד כלום. ואני אגיד לך יותר מזה, גם אם היו מגיעים לוועדת חקירה ממלכתית, יש פה איזו קדושת יתר לוועדות חקירה האלה, כאילו יש פה אלוהים בא ויורד מלמטה ומחליט מי צודק ומי לא צודק. אני הייתי שותף לאיזו ועדת חקירה ממלכתית אחת שליוויתי אותה. תקשיב, הכל קשקוש. זה מי שמביא את החומרים, זה כמו מחלקת המחקר של הכנסת. לדעתי נתניהו הולך להתעלם מזה, זה הולך להיות חלק מהבחירות. אתה מכיר את דוח מחלקת המחקר של הכנסת, קובע? זה לא דוח... אותו הדבר. האינטרסים קבעו והם ציטטו על ידי דוחות המחקר של... בואו תראו תמונה שחוזרת על עצמה יותר ויותר בהפגנות האחרונות של השמאל בבלפור ובמקומות אחרים. בבקשה, מוסי. איתן, תגובתך. תראה, אני אגיד לך משהו, זה אחד הדברים היותר מזעזעים, אבל למה אני זוכר את התמונות האלה? מנהיג המחאה, סעדי בן שטרית, ישבה בין נתניהו להיטלר. כל ראשי האופוזיציה, כל עוד שהם לא דאגו שהוא לא יהיה בהפגנה במוצאי שבת, היה אסור להם להגיע אליו והיו צריכים לגנות את המפגינים. ביום שהם מגיעים להפגנות מהסוג הזה שסעדי בן שטרית נמצא שם, זאת אומרת שהם מסכימים לאמירות שסעדי בן שטרית... איתן, עשית להם הנחת סלב, ואני אגיד לך מה העניין. בוא נתווכח קצת, בוא. תשמע, שער נתניהו, כל מיני אחרים דיברו, עושים השוואות נאצים, וזה אני ועוד אחרים. לדעתי רוב המחנה שלנו גינה. בטח לא אנשים מרכזיים. אני מסתכל דנה וייס אתמול בערוץ 12. שלשום, אני, נכון. אני רואה עוד אנשים מיאיר גולן וכולי ועוד חברי כנסת. בשמאל זה המיינסטרים אומר, אנחנו צריכים להיזהר, אנחנו אוטוטו. זה לא איזה סעדי בן שטרית, סעדי בן שטרית הוא באמת זניח, תסלחו לי, הוא עילג, הוא לא חשוב, הוא סתם קשקוש, הוא עוד משרת, הוא באמת לא מעניין אותי. אותי מעניין שזה חדר למיינסטרים הישראלי, שאנשים מזדעזים מסעדי כאשר עיתון הארץ, כל שבוע או כל שבועיים, משווה אותנו לנאצי, ולבנט קראו שר החינוך לנאצי שלנו, וכולי וכולי. התפקיד של... אנחנו לא עושים להם קצת הקלה, לא, קצת הנחה? לא, קודם כל, אם אתה מרגיש שעושים להם הנחה, אז תתקוף אותם עוד יותר, כי אסור לתת להם הנחות. אני אגיד לך את האמת, הזה... אני מרגיש כבר אין לי עם מי לדבר. לא, כי הדבר הזה צריך לעורר זעזוע בפני כל אחד. אני חושב שדווקא סעדי בן שטרית כן קיבל איזה כמה גינויים באופן מפתיע יחסית. סעדי, מה עם עיתון הארץ? לגמרי. מה עם דנה וייס? מה עם יאיר גולן שלא מפסיק להגיד את זה? מה עם ישי הדס, שנותנים להם הזדמנות להתנצל? תשמע, איתן, יש פה אנשים מרכזיים, אני לא אומר שזה כל השמאל. השמאל בעיניי הם אנשים פטריוטים, אני אגיד זה תמיד. קורה שם איזה משהו, באמת, שאני לא זוכר כזה דבר שלי גורם,
אני לא יודע אם מה יש לי לדבר. מי שחושב שאנחנו גרמניה של 33, זו גרמניה הנאצית, שהנאצים עולים לשלטון, אני כבר אין לי מה לדבר איתו. אין כבר דיאלוג. אז אני אקצר את זה לשני דברים. אחד, אם מבחינה אלקטורלית אנחנו מדברים, כל אמירה כזאת היא מרחיקה את אנשי השמאל ממרכז החברה הישראלית. אני מאמין שמרכז החברה הישראלית, גם אם הוא לא מתבטא על זה ברשתות, מתזדעזע מאמירות כאלה ואחרות. וכאילו אם מדברים מבחינה פוליטית תאורה, דברים כאלה לא רעים לימין הישראלי. אבל אתה יודע מה? אפילו שזה עוזר לנו בבחירות, אני אומר לך באמת, יש דברים שמעבר לבחירות, הייתי רוצה שהנאצים והשואה יהיו מחוץ לשיח. לגמרי, אומנם זה עדיין נמצא בעיקר בצד השמאלי של המפה, אבל צריך להגיד, מכל צד שזה מגיע. אני מסכים, מכל צד זה מיותר ומגונה. תשמע, איתן, בין השאר באת לפה, אתה בעל משרד לייעוץ אסטרטגי. ואני רוצה לספר לך סיפור שאני בתמימותי, אני כמה שנים פה בסיפור, הייתי ארכיאולוג, ונדמתי לגלות שמשרדי הפרסום במדינת ישראל מחרימים את ערוצי הימין. כלומר, צופים יקרים, אם אתם לוקחים את ערוץ 12, 13, 11, הארץ, ידיעות, מצד אחד, ואתם לוקחים מצד שני את ישראל היום, גלי ישראל, ערוץ 20, בשבע, מקור ראשון, you name it, גם מעבר לגודל היחסי, הערוצים הגדולים, משרדי הפרסום הגדולים, מחרימים את ישראל היום למשל, תגידו לי לערוץ 20 אין מספיק רייטינג, א', זה לא נכון, ב', ישראל היום הוא אחד מהכלי תקשורת עם החשיפה הכי גבוהה. תקשיב טוב, איתן, חרם מפרסמים על ישראל היום. אין פרסומות בישראל היום של שישה אנשים. עכשיו, מי זה השישה אנשים האלה? אני רוצה לספר לצופים שלנו סיפור, אני אשמח אם תתייחס לזה. אני פעם חשבתי שהרייטינג קובע מי מקבל כסף לפרסומות. יש ועדת מדרוג, לכאורה, שהיא קובעת את הרייטינג. א', הוועדה הזאת כנראה לא שווה כלום, בהרבה מדינות כבר משתחררים מזה, אתה מסכים איתי? יש בעיה עם זה. אבל נגיד שיש את הוועדה הזאת. אוקיי. אנחנו נצטרך לעמוד. עכשיו, נגיד שהוועדה הזאת נכונה. אתם חושבים שלפי הרייטינג נותנים פרסומות, וזה לא נכון. מתברר שנגיד, בואו ניקח סיפור. נגיד, סיפור דמיוני. נגיד שבמדינת ישראל היה ערוץ שנקרא ערוץ 10. וערוץ 10 נקלע לקשיים כלכליים. ונגיד שהיה יושב ראש, בעלים, שותף, הוגה. נגיד מישהו בשם אילן שילוח, שהוא פרסומאי ותיק, פרסומאי מצוין אגב, באמת, איש מקצוע מעולה. ונגיד שערוץ 10 נמצא בקשיים כלכליים, כי אין לו רייטינג מספיק גבוה, והוא בבעיה. יש לו אפשרות ללכת לבעלי המניות ולבקש כסף, או ללכת לאילן שילוח, ולהגיד לו, תן לי כסף קדימה. כשהוא מקבל כסף קדימה, הוא מקבל גם הנחה. במקום שזה עולה 100%, זה עולה לו 60%. הוא עושה הנחה עוד 20% למפרסמים שלו, לוקח לעצמו הנחה, עמלה, 20%, נדמה לי שהמחוקק, או בתקנות זה נקרא עמלת יתר, והוא בעצם הופך להיות הגורם המשפיע על ערוצי התקשורת, הוא הופך להיות יותר חשוב לערוץ, או לא פחות חשוב, מבעלי המניות. עד כאן אני מתאר, כן, נכון? כן, רק דבר אחד צריך לתקן, לא לתקן, אלא לדייק. יש בישראל הרבה משרדי פרסום, אבל יש מעט חברות רכש מדיה. או, רגע, עכשיו אני מגיע לזה. אילן שילוח הוא לא רק בעל משרד הפרסום הגדול בישראל, רגע, אתה גונב לי את זה. הוא גם בעל חברת רכש המדיה הגדולה נכון, בישראל. נכון, עכשיו תראו, הפרסום מתחלק, אם אני אגיד זה בגדול, לשלושה חלקים. קריאיטיב, פלנינג ואסטרטגיה, ורכש המדיה. נוצר מצב שאותם מפרסמים, הם גם נמצאים, הם רוכשים, הם החיים, יש להם את היכולת, את המשרדים, שעושים את רכש המדיה. שתשמע, איתן, זה לא רק אפילו ערוץ 20 או ישראל היום. גם ערוץ 12 ו-13 נמצאים בבעיה מול העמלות הגבוהות שהמפרסמים האלה לוקחים, ואף אחד לא מדבר על זה מילה. כולם שבועים של משרדי הפרסום ושל רכש המדיה, כי הוא לא מנותק מהקריאיטיב והפלנינג. עכשיו אני רוצה להגיד שהצופים שלנו הבינו, ערוץ 20 יש לו הרבה מה להשתפר. בסדר? אני אומר, למשל יכולים להביא לפה מגישים יותר טובים ממני. רצוי אפילו, נכון. אבל גם אם יעשו את זה, וגם אם הערוץ יהיה פיקס ומעולה, אנחנו נסבול מחרם מפרסמים. כי האנשים האלה הם אנשים פוליטיים, הם אנשים של השמאל הקיצוני. אני רוצה לתת לכם דוגמה. אם מוסי בטובה, תועיל, היא תורה לנו ציוצים של אותו אחד אילן שילוח, שכמובן זה סיפור תיאורטי, כן? תיאורטי. אתה רואה גדול לתנועה לאיכות השלטון גם? בוא נראה את ערוץ 13, קודם כל בוא נראה. זה אילן שילוח. אילן שילוח הוא המטיב של ערוץ 13, והוא מצייץ. ערוץ 13 העלוב,
הביאו תגובת ביבי לפרשת תום פרש, ורק אז את האירוע. אל תתבלבלו חברים, בערוץ 13 שקוראים את מי שנותן להם את הכסף, שזה אילן שילוח, לפחות בעבר, הם אומרים, רגע, רגע, בוא, אתה רוצה לקרוא את זה? תקרא עוד ציוץ של אילן שילוח, איתן, בבקשה. בסדר, שבר גדול, התקשורת הישראלית כשלה כישלון חרוץ, ובמקום לעסוק בשבר גדול שעובר מיליוני שקלים, עוסקת בספינים של בלפור, בביוב שיוצא משם, בהסתה, בשקרים שמשקר את כולם. מדווחים מה מטופש... אחד אמר למטופש אחר בישיבת ממשלה שקשלה. תתחילו להביא את השבר הגדול כמו שהוא, ולא לדברר את הנאשם הממשלתו. יפה. איתן, זה אילן שילוח. זה אותו אילן שילוח, שבמצעות חברת המדיות שלו, הוא נותן כסף דמי קדימה, הוא משמש סוג של בנק לכל מיני ערוצי תקשורת. עכשיו, זה יותר מזה אפילו. זה משפיע אפילו על הפעם. כי לפעם עושים מכרזים, לפעם עושים מכרזים, על סיסמאות ועל האימפקט שלהם. כשהם רואים את אילן שילוח ואת המחירים האלה שהוא מביא, בזכות היותו בנקאי של ערוצי תקשורת אחרים, גם לפעם שהיא לשכת הפרסום הממשלתית, מורידה, היא מעוותת. איתן, איך פותרים את הבעיה הזאת? קודם כל, אתה יודע, אנחנו כימניים לא מתאהבים ברגולציית יתר, כן? ברגולציית יתר. יש רגולציה לדבר הזה שגם הגישו לא מעט תלונות. האחרון שהגיש את התלונה נגד מקאן, זה היה הלפרין, מפרסום הלפרין, כן. שלא נתנו לפרסם כמו שצריך במחירים, ובעצם חייב אותו לפרסם דברים כאלה ואחרים. אז זה בעניין הרגולציה שאני פחות מת. אבל איך עושים דבר כזה? אתה יודע, פנייה לא לאילן שילוח. אילן שילוח הוא פנייה לחברות עצמות. בסוף הכסף נמצא אצל אוסם, בסוף הכסף נמצא אצל הבנקים. בוא תראה, כיוונת לדעת גדולים. בוא תראה, סימי מוסי. בוא תראה, אתה יכול להמשיך לדבר. מוסי. מי שיקבע לאילן שילוח איפה לפרסם, עם כל הכבוד לכוחו, בסוף, זה המפרסמים הגדולים, שזה חברות ההשקעות הגדולות, שהן מפרסמות ענקיות. הנה, אני כתבתי על זה, והנה אחת התגובות. בבקשה, אתה רוצה להקריא? אוסם, תנובה, טרה, פוקס, שטראוס, יס, הוט, קוקולה. כל המפרסמים הגדולים, הם צריכים לבחור. תראה, בסוף עכשיו איך הם בוחרים? אם הציבור יחליט שהקמפיין שלך או הלחץ הזה, הלא הגיוני הזה... הם צריכים להצטרף אלינו. הציבור צריך להבין את זה. הציבור, אנחנו נמשיך. אני רק רוצה להגיד שזו המנה הראשונה. אנחנו נתחיל לבדוק, זה היה די מהיר. אנחנו נתחיל לבדוק את החברות הגדולות. אני רוצה להבין, איתן, איך זה יכול להיות שחצי מהציבור הימני והוא מוכרם בפרסומת? אני יכול להגיד לך שאני מכיר את חלק מכלי התקשורת הימניים, גם את העבודה המסחרית שלו. ומה שהם עושים, מכל לפנות לאילן שילוח וכדומה, הם פונים למפרסמים עצמם בפנייה ישירה. ואז מה קורה? זה תלוי. הרבה פעמים זה מעצבן את האילן שילוח כמיניהם, כי זה סוג, כי יש כמה... אילן שילוח לדעת, האילן שילוחים באמת מחרימים את ערוצי הימין? אני לא יודע. אני רק יודע שלא מגיעות פרסומות לערוצי הימין. לא, זה העובדה, והעובדה השנייה היא... זה מדהים. והעובדה השנייה היא... אנשים לא מבינים למה התקשורת, אתה יודע, לפעמים אני מסתכל, אני רואה אתמול... אתה אומר, אני סוכר לך סיפור קטן יותר טוב. נו. פעם היה פרסומת של בנק הפועלים, פרסמה את כל המוזיאונים חינם, בחגים. מי לא קיבל כל השנים? מרכז בגין. כל פעם היה תירוץ, זה לא תירוץ, זה לא פה ולא שם. עד שמה קיבלו, פתאום זיהה מנכ״ל מרכז מורשת בגין, את אחד הסמנכ״לי שיווק של בנק הפועלים, שהוא איש ימין אמיתי, אני לא רוצה להגיד את שמו, היה בעבר, הוא כבר לא שם, זה בסדר גם הוא, הוא פנה דרכו, בנק הפועלים מאותו זמן, רק את מרכז בגין שם. זאת אומרת, אתה צריך להגיע... אנחנו רוצים לעקוף? השאלה אם מבחינה חוקית, לא צריך א' להפריד את הקנייה. אתה רוצה לפנות לרגולציה? יכול להיות שאין לי ברירה? אני פחות אוהב להתערב ברגולציה. אני חושב שהציבור צריך להשפיע... את שיווק המדיה, יכול להיות שצריך להפריד במשרד הפרסום. כן, אבל זה חקיקה. אני אגיד לך משהו, אתמול בלילה... אתה ימני? אני ימני. אתה צריך להתנגד לך. בסדר, משפט אחרון מוסי. אתמול בלילה ראיתי בערוצי התעמולה, כמו שקוראים להם, הפגנה בבלפור, 150 איש עוברים בשידור ישיר לשם. ואף פעם לא הבנתי איך הם מאפשרים לעצמם לעבור לשידורים שרוב העם לא סובל. עד שהבנתי שהמימון לא בא מהעם. הוא בא באמצעות חברות הפרסום שעוקפות אותנו, אתכם ואותנו. אנחנו ננסה לשנות את המצב. ערב טוב לקובי פינקלר. ערב טוב, קודם כל בעודך מדבר, בעודכם מדברים, אז בני גנץ שולח לי את ההסבר שלו, למה הוא פנה ליועץ המשפטי לממשלה. בבקשה. אני אקריא לך אותו. אני במצוקה, הולכים לבחירות, מצבי בסקרים גרוע, אדוני היועמ"ש, אין לי ברירה, לכן אני חייב לפתור ועדת חקיקה. גם, אבל לא רק, כנראה. נוכח ההליך הפלילי, המתנהל בנושאים משיקים, מבקש את בדיקתך על מנת לוודא כי תחומי הבדיקה בנושא בדיקת הצוללות אינם מפריעים להתנהלותו התקינה של ההליך. מה עם הממד החמישי? הוא גם ביקש לעשות בדיקה?
מקריא לך משהו שהלך לי פחות. נראה את השר אמיר אוחנה, הוא דיבר על זה שהוא יפתח גם בבדיקה בממד החמישי, נקווה שהוא יעשה את זה. בואו נתחיל דווקא בגזרה הדרומית, במשהו שיפתיע את הצופים שלנו, לא הצפון, לא הניסיון בפיגוע במרכז, דאש בסיני. את זה נדבר בשמונה בהרחבה, זה חלק מהדברים שלנו בערב, אבל קודם כל אני חייב להעיר לך משהו בקשר לבן שלך, קוראים לזה יוטווטה. לא יוטוותה, כי זה נשמע יפה מאוד, אבל קוראים לזה יוטווטה. הבן שלי תמיד מטא אותי. אז אני... אוקיי, לגבי דאש, לא תספר לצופים שלנו? לגבי דאש, אנחנו נרחיב על זה בשמונה בערב בהרחבה, סיפור מאוד מעניין ומרתק. ספוילר. הסיפור האמיתי... ספוילר, יורים על חיילי צהל. יורים על חיילי צהל, על קציני צהל, בצורה אימתנית יותר מאשר בכל גזרה אחרת בפינה. צהל לא מגיב, חברים. כן. זה נדבר בשמונה. אוקיי, על מה אתה רוצה לדבר איתי, לתת לי את הסיפורים? תבינו את סדר העדיפויות פה. אני מדבר על מפרסמים מבחוץ, תראו מה עושים לי פה בערוץ שלי. אתה מבין? קודם כל, הטענה שלך צודקת, אבל היא גם מהרסה איך מחריבה, איך ממך יצא, אני אספר לך. אגב, יש לזה שתי משמעויות למשפט שאמרת, אבל לא משנה. לא, יש לזה עברית אחת, מתוכך יצאו. מתוכך יצאו, הם יצאו מהרסה, או שהם תנפה אותם. לא, מתוכך יצאו, הם יבואו ממך. ואני יכול לספר לך שרים מהימין, שבמתכוון ובמכוון, אמרו, אנחנו לא מפרסמים במדיה הדתית, ומי כמוני, כמו איתן, עבדנו, אני רציני מאוד, עבדנו הרבה מאוד שנים. יחד הקמנו את מקור ראשון. זה קצת השתנה, בעבר זה היה הרבה יותר חזק, הרבה יותר חזק, שרים לא רצו לפרסם במדיה הימנית, כי העדיפו לפרסם במדיה הכללית. כי אנחנו בעבר, שם מקבלים בכל מקרה. טוב, בוא נדבר טיפה ביטחון, אל מואייר, ספר המדבר של ארץ בנימין. נכון, קודם כל הסיפור הזה של אל מואייר מראה עד כמה פעילות החבלנית בתחומי יהודה ושומרון כל הזמן נמצאת. על גחלים לוחשות אמנם, אבל ההסתכלות, וזה הסיפור המרכזי, ישנה עכשיו הבנה בין החמאס, הג'יהאד, חמאס עזה, חמאס יוש, הג'יהאד וחיזבאללה לרקום יחד מרקם אחד שלם. מרק אחד שלם כולם יחדיו. מה זה אומר? פעולה ביחד משותפת בשקשין? כן, הם הבינו ברגע שאתה הולך לדובאי, או ברגע שלפני שבועיים אנחנו היינו בדובאי עם הסכם השלום, הבינו כל ראשי הארגונים הללו, סלאח א-הורי עבר מסוריה לטורקיה, כדי שיהיה הרבה יותר בטוח, הג'יהאד האיסלאמי, למרות שהוא איבד את מנהיגו, שנה שעברה בא אבו אל-עטה, הוא ממשיך ורוקם מזימות, ועכשיו ביחד עם החמאס, בחסות החיזבאללה, כי הם אומרים, אם מדינת ישראל עכשיו רקמה הסכם שלום עם האירויות, אנחנו חייבים להתאחד יחדיו. לכן גם הלילה הזה, כשאתה רואה את השיגור הזה, שהלילה הזה בוודאות מוחלטת, הוא לא מברקים, הוא לא מרעמים, הוא לא משום דבר אחר. ופוגע באשקלון. ופוגע באשקלון הזה. עם פדיחה פעם שלישית של כיפת ברזל, אבל למרות הזאת, צהל תוקף הלילה בעוצמה יתרה. לא כמו שבוע שעבר. דיונות או אמיתי? לא דיונות, 12 יעדים, בהם גם פיר של מנהרה, ואם שאלת אותי רק שבוע שעבר, שלא יכולתי להגיד הרבה, אם הוא תוקף פיר של המנהרה, סימן שיכולות להיות עוד מנהרות, אני לא יודע עליהם, אבל אם תוקפים את הפיר של המנהרה, סימן שישנם עוד מנהרות נוספות. לתקוף את החיילים שחפרו את המנהרה זה מחוץ לעניין. זה, הם משאירים את זה לעת פקודה, כמו החמאס שמר את המנהרות הללו לעת מלחמה, הוא תוקף הלילה הזה שתי מחרטות אדירות, לאמור כמו התעשייה האווירית וכמו תעש יחדיו. כלומר, מאז הסכם השלום שלנו עם האמירויות, מאז ההבנות עם סודן, אין יותר כניסת נשקים מאיראן דרך סודן לסיני. המצרים בלמו לחלוטין את כל המשלוחים הללו, לכן הם נאלצים לעשות זה במחרטות שלהם. ועדיין קצין בכיר בצהל אומר שבעימות הבא צפויות לנו הפתעות. לא, בצהל אומרים שצפויות, לא צפויות לנו הפתעות, אבל העימות הבא הוא קרב. תגיד לי, העימות הבא קרב? העימות הבא קרב. סליחה, שאלה. הקצין בכיר בצהל שאומר שצפויות לנו בעימות הבא הפתעות, זה כאילו קופי פייסט כל פעם מההודעה הקודמת? ברור, גם כדי להגיד, לא הופתענו. אני לא אמרתי קצין בכיר בצהל, אבל הערכת המודיעין בצהל... לא, במשפט אחרון, מוסי רוצה, למה אתה אומר שהעימות קרב? זאת הערכת המודיעין של צהל, לפי כל הנתונים בשטח שם. אתה רואה את הקורונה שהולכת ותופסת שם תאוצה. אמרתי לך במשפט המרכזי קודם, כי חותרת, אני כבר שמוסי שם אותה, התקרבות בין הג'יהאד, החמאס וחיזבאללה, וברגע ששלושת הגופים, שלוש הגושים, הגופים הללו הולכים יחדיו, זה מסוכן. הם לא מתחברים בשביל מסיבת חתונה. איתן, לא הייתה שום יריעה, לא היה שום טיל של החיזבאללה לבין שטח ישראל. הפעם, בעימות אחר, כנראה שזה יהיה אחרת. איזה שכונה בחרנו לנו? קובי פינגלר, תודה רבה לך. יישם מה שאתה רוצה, אנחנו יוצאים לפרסומות, אל תלכו לשום מקום. דקה חוזרים. תודה. חזרתם עלינו, ערב טוב לאלישי בן יצחק, עורך דין ומרצה במכלל לשערי משפט. נכון. הצלחתי. הצלחת. טוב,
טוב, מה עצבן אותך? ראית כותרת ואתה כולך שווה רעמים מהבוקר, אתם לא יודעים מה הוא עשה לי. דבר. היום בידיעות אחרונות. כן. בעמוד הראשון. בעמוד הראשון. כתבה. ארבעה שופטים, שלושה שופטים, דיין אחד. התמונות שלהם מרוחות על העמוד הראשון, וכתבת החיים של זה כמה עמודים, שבו לכאורה הם מתוארים ככאלו שמתירים את דמם של נשים. בעקבות כל מיני שחרורים של הבעלים שלהם, בעקבות אלימויות, ואחר כך גם אנשים נרצחו. מה רע בזה? אם הם משחררים אותם, מרים אותם, הנה הוא עשה... מה רע בזה? מה שרע בזה, ששופט הוא לא מכונת פחיות. שופט הוא בסופו של דבר מפעיל שיקול דעת. שופט לא אמור להיות חותמת גומי. אתה מדבר על השופטים שלנו? אני מדבר על השופטים שלנו. אתה מדבר על שופטי ישראל? הם מפעילים שיקול דעת. הם מפעילים שיקול דעת. איתן, שמעת? היה שווה לפה לפה, כדי לשמוע. ואם הם מפעילים... כדי שבתל אביב שומעים דברים שלא יודעים למקומות אחרים. ואם הם מפעילים שיקול דעת, בסופו של דבר אסור להפריע להם. וכתבה כזאת יכולה להעביר מסר לשופטים, מרגע זה ואילך, תיזהרו בפסיקה שלהם, אחרת מה? אז אסור לדבר? לא, אבל אתה צודק לגמרי, אבל זה כאילו עולם, כאילו אני, זה נקודה שכשקראתי עליה בתחקיר אמרתי, וואו, אלה נקודה, אבל זה קצת נכון לשנת 1990, למה שימון הוא לא עושה בעצמו רשימה של כל השופטים השמאלנים בבית המשפט העליון ואומר, הם תמיד נגד התנחלויות, הוא עושה את זה. לא משנה, בטוויטר שלו. נגד התנחלויות, נגד מדינת ישראל. נגד מדינת ישראל, נגד התנחלויות, לא משנה מה. אז הם, ידיעות אחרונות, לקחו את העניין הזה ואמרו, בואו נשים עליהם ספוט. עכשיו, בהחלט, כן, זה לאיים על השופטים, כמו שאחרים מאיימים על השופטים. השופטים צריכים להיות, זה חלק מהעניין. יש הבדל בין שני דברים. בין שאתה מדבר על שופט, על עמדותיו, על מה אתה לומד מהפסיקה שלו, לבין זה שאתה לוקח שופט ומצביע עליו וצובע אותו בצבעים אדומים, בכותרת ראשונה, ואתה אבל זה לא הפסיקה, אלישי. מתוך אלפי תיקים. כי זה נקודה, כי היא נרצחה אישה בצפון, בידיעות, לצורך הנה ואומר, אני נגד אלימות נגד נשים. וזה שבוע אלימות נגד נשים. זה שבוע אלימות נגד נשים. הנה שופטים, הקלו עם אנשים אלימים. אני שואל באמת כדי להבין. אז הם שמים את השופטים האלה, הם לא שיקרו, הם אומרים, השופטים האלה... אם העובדות האלה נכונות, זה לא עובדות נכונות, כי בסופו של דבר, כשאנחנו מסתכלים על השופטים האלו, ועל השערה שמתחוללת סביב זה, אז אתה רואה שאפשר לספור את המקרים על פחות מכף יד אחת. גם כף יד אחת זה יותר מדי. וכמו שלא עושים תחקיר, על כמה שופט, רופא מאוד בכיר, מנתח, כמה היו לו אי הצלחות עד שהוא הגיע למצב של... רופא בכיר, אותו דבר זה לעשות עוול. עכשיו אני אומר, אולי זה לא בכדי שידיעות אחרונות שהמול שלהם נמצא בהליכים משפטיים, צריך לאותת אולי למערכת המשפט, תיזהרו. כי מחר התמונות שלכם... אתה חושב ככה? לשם אתה לוקח אולי, את זה? אולי, אני לא יודע. אני לא יודע. אבל אחרת אתה לא מבין. ראית פעם תחקיר על רופאים כמה הפרופסור המנתח... לא הבנתי, עיתונים אחרים לא מראים שופטים ואומרים השופטים האלה... לא דנים על הפסיקה שלהם. אתה יכול להגיד שופט מה שאתה רוצה, אבל לקחת את איזשהו סקר, להציג אותו בצורה שהיא לא נכונה. הרי שופט בשנה יושב ומטפל באלפי תיקים. אלפי תיקים בשנה. מדובר בשופטים שכל אחד מהם... זה תקדים הדבר הזה? מבחינתי זו חציית קו שעשו שתעשה, זו פגיעה אנושה בשלטון החוק, וזה לאיים על שופטים. כי מה יקרה מחר? שופט מחר, כאשר הוא מגיע ודן בתיק הזה, שלצורך העניין לא מקרה אלימות אמיתי, יש גם סיטואציות של תיקי ועלילות שווא. הוא יגיד לעצמו, למה אני צריך לקחת את הסיכון הזה? עדיף לי לזרוק את הגבר לכלא, ולצורך העניין, מחר. לא יפורסם שמי, ואולי אפילו יפורסם במקום חיובי. תראה, בוא נפריד בין השניים. העניין של מחקר, כאילו ביקורת שיפוטית, זה מה הם עשו פה? עשו ביקורת שיפוטית. זה סופר לגיטימי, שהשופט ידע, כן? אני רוצה שהשופט ידע שבכל פסק שלו יהיה עיתונאי שיחפור עליו. השאלה היחידה, אם החפירה הייתה מדויקת, אם החפירה הייתה מגמתית, זה כל השאלה. אחד פעמי, או שזה תמיד. אם הגענו למצב ששופט משחרר אותו, אולי נשאל שאלה אחרת, אולי רשויות התביעה כאן חטאו בתפקיד שלהם, כי הם לא הצליחו לשכנע את השופט שמדובר באדם באמת מסוכן, ואם השופט נתן את ההחלטה שלו, למה הם לא רצו להרער לבית המשפט המחוזי או להרכאה גבוהה יותר, ואני מקנא בך, תודה למה אני מקנא בך? כן. אתה מתייחס לכל מערכת המשפט ברצינות, אני לא מאמין להם. אחי, אני לא מאמין לא לתביעה. אתה מאמין? אני מאמין, כן. חבר, יש פה הצהרה מעניינת. אתה עם חום, אתה זה. אתה מאמין לתביעה במדינת ישראל? לתביעה לא אמרתם. אני אמרתי למערכת המשפט, ומדבר על בתי משפט ושופטים. עכשיו, צריך לקחת בחשבון שיכול להיווצר מצב? רגע, שי, שנייה. ציונות דתית, ממלכתי, אל תשאלו. המיינסטרים. איתן. אני לא ממליץ לאנשים להגיע לבית המשפט. תודה רבה. על זה אני מדבר. אתם אומרים לי ציונות דתית, אתם אומרים שהם הולכים ומפרקסים זה עם השמאל, זה לא נכון.
איתן אומר לכם, אתה צודק, רוב עורכי הדין זה מה שממליצים ללקוחות שלהם. אגב, אל תגיעו לבתי המשפט. נפריד בין שני דברים. שופטים הם בשר ודם, לא חידוש. אנחנו לא מלאכים וכולנו טועים, וגם שופטים אולי טועים, ויכול להיות שבפסיקות האלו הם טעו. אבל לבוא ולתלות את זה רק בשופטים ולשחרר את כל הגופים האחרים ואת רשויות האכיפה ואת המשטרה שלא חבירה ולא עשתה עבודה כמו שצריך כדי לשכנע את השופט, תקשיב, אתה טועה? אני חושב שזה לא נכון. אלישע בן יצחק, עורך דין, תמשיך להיות תמים, בסוף אתה תראה את האור. לא, אבל הוא אלה נקודה. הוא אלה נקודה, איתן. לא, באמת, אני כשקראת את הכותרת הבוקר לא חשבתי על זה. אני לא יודע, אתה כנראה כן, אני לא חשבתי על זה. תשמע, אני כל כך מורגש שהכל פה כל כך התבחבש וכל כך... אז יכול להיות ש... אתה יודע מה? סחטן, העלית הנקודה. איתן אומר. עשיתי את שלי. עשית את שלך, תודה רבה. אתה מוזמן סתם. פרסומות, מוסי, בסדר. דקה חוזרים. חזרנו לכם, ערב טוב לטל סיימו, מארגון בצלמו. אנחנו מדברים על פולארד, אבל אנחנו רוצים להציף פה איזו נקודה מאוד מסוימת. פולארד, כידוע, טראמפ נותן לנו מתנות כל הזמן. המתנה האחרונה, פולארד יכול לעלות למדינת ישראל. אבל הנושא הוא לא פולארד, הנושא הוא איך ארגונים שמתרמים להיות ארגונים של זכויות אדם, איך הם מגיבים, מה ההתייחסות שלהם למישהו כמו ג'ונתן פולארד. היא לא קיימת. פשוט לא קיימת. אבל זכויות אדם. היא לא הייתה קיימת כל השנים, כל ה-35 שנה? למיטב זיכרוני לא. אני בטוח שיש פה ושם חריגים ואנשים שכן פעלו לטובתו של פולארד בשנים הקודמות שהם לא מהאגף הימני של המפה הפוליטית. עובדתית, רוב מוחלט של הפניות שניסו לפעול לטובתו של פולארד, גם פה בארץ וגם בחול, הגיעו מארגוני ימין. איך אתה מסביר את זה? עיוות מוסרי. מה, אתה אומר שהם גזענים? שהם דואגים רק למי שלא יהודים? אני לא מאמין שהם מבדילים בין אנשים. רגע, שנייה, נכנסתי משהו לעין. שנייה. סליחה, כן. אתם הגיתם את זה, לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. אז מחבל שיושב בכלא על 5 מאסרי עולם כי הוא רצח הרבה יהודים בשם ברגותי, עולים אליו לרגל, ואסיר ביטחוני, אסיר מנהלי שיושב ושובט רעב בבית חולים ברחוב, עולים אליו לרגל. אבל ג'ונתן פולארד עזר לנו, אז זה לא אותו דבר. הוא עזר לנו תוך כדי סיכון עצמו, הוא הביא דברים. אני אומר שזה אפילו יותר מזה, זה לא רק אדישות. אני שמעתי פה ושם גם כאילו, מה יש לנו עם הבן אדם הזה בכלל? אני יצא לי לקרוא היום כמה ציוצים של אנשים שבעצם הפכו אותו בכלל לרשע בכל הסיפור תן הזה. דוגמאות, בכלל, תן דוגמאות. פרסיקו, אם אני לא טועה, שעשה לנו היום סמינריון, שהסביר לנו שבכלל פולארד, איך הוא כתב? בתורנות מטבח בשיבטה פגשתי אנשים יותר פטריוטים ממנו. טוב, די, שמע, אנחנו לא נוהגים פה לצטט הרבה משרתים. איתן, אני רוצה לשאול אותך, איך אתה מסביר את זה? באמת, תסביר לי. למה בן אדם שלא משנה אפילו מה המניע שהוא עשה את זה, הוא עזר למדינת ישראל. למה יש פה אנשים שזה לא עושה להם טוב, שהוא עזר למדינת ישראל? לכם. למה? כי כולנו, לא כולם, יש לא מעט אנשים שעובדים רק מפוזיציה. ואם הוא לא שייך, ואם הוא מזוהה עם השבט השני, או עם הקבוצה השנייה... כלומר, פטריוטיות היום היא מזוהה רק עם הימין? לא הפטריוטיות, אבל עצם, תראה, אני זוכר שבמאבקים על פולארד, ביקשו שלא יהיו רק אנשים דתיים, כדי שזה לא יהיה מאבק רק של דתיים. אני זוכר את זה. מי שהתחיל, מי שיזם את העניין, כמו בשרנסקי דרך אגב, גם אל שרנסקי זה היה מרכז הרב שהרימו את היוזמה וכדומה, פה זה היה ארגונים דתיים אחרים, וניסו... חיפשו חילונים אפילו, לא רק שמאלנים, חיפשו חילונים כדי שזה לא יהיה דתי. בסוף אנשים לא מתייחסים. אבל זה לא פותר אותה מהעונש, זה לא פותר אותה מהנקודה הזאת. איך אתה מסביר את זה, טל? באמת, אתה נטוע בארץ הזאת. מה שאתה רואה את התגובה הזאת, מה אתה אומר? אני חושב שהתשובה הייתה בתחילת השאלה שלך. שאמרת, הוא עזר לנו. יש פה אנשים שמבחינתם עזרה למדינת ישראל, זה ממש פגיעה אישית בהם. לצערי, כמו שאמרת. אתה באמת חושב הם ישראלים? אני חושב שיש. הם שירתו בצבא. חלקם לא. אוקיי, ומבחינתם מישהו זה... אז למה הם נמצאים פה בעצם? נוחות. תשמע, סך הכל מדינה די סבבה, לא? אני לא בטוח. אני כל הזמן שומע שאומרים שאנחנו הופכים להיות גרמניה הנאצית. אני, אם הייתי יודע שאני עכשיו בשנות ה-30 בגרמניה הנאצית, הייתי בורח. כמו שעשו הרבה יהודים אחרים בגרמניה. אז אם אנחנו מדרדרים
כאילו, זה לא כל כך נוח. אז כנראה שבגרמניה הנאצית לא הייתה כלכלה יחסית טובה, ולא היה טיפלו יפה בקורונה, וסך הכל היה פחות נוח מבמדינת ישראל באותם ימים. אני רק רוצה להגיד, לא להסתייג, כי מה, כל אחד יגיד את עמדתו, וזה בסדר. אני חושב שרוב האנשים שלא תומכים בפולארד, הם לא תומכים כי הוא לא שייך לשבט שלהם ולקבוצה שלהם, לא מאיזה מינים אידיאולוגיים, הם לא ישבו בבית קפה. בסדר, אני אומר... הוא יעלה לישראל? אני מקווה, שכחנו לשאול אותו לגבי העניין הזה, לא? אתה רואה דברים פשוטים, בסוף מזל שיש את ערוץ 20 להזכיר לכם. טל סמו, בצלמו, תודה רבה לכם, בהצלחה בהמשך הפעילות שלכם. תודה, בשמחה. לכל העולם, לכל האנשים, ולא רק ללא יהודים. תודה. תודה לכם. טוב, אנחנו נדבר רגע, כי זה הטכניקה שאתה מבינה, אם אפשר להרים לי את זה. רונן, אתה יכול להרים לי את האוזנייה? תודה. כי נפלה לי ה... מה אתה אומר? לא, שאוזניה יכולה ליפול באמצע שידור, וחלק מה... ככה רואים שזה שידור חי ולא מוקלט, אתה מבין? זה ההבדל בינינו לבין כל המשדרים המוקלטים האלה של אנשים שמשחקים אותך, הנה, צריך זה באמת אמיתי. טוב, ערב טוב לסגן אלוף במילואים. חלה בירפת. חלה בירפת. כן. ואתם עושים אירוע מיוחד, נכון? בצפון, בצפון הרחוק אפילו אפשר להגיד. בוא תספר לנו מה האירוע. קודם כל אני מכפר בית ג'אן, פרשתי מהצבא בתחילת השנה, אחרי 25 שנות שירות, בתור רוחה. אני מצדיע. תודה. ואני אחד עם מספר פורשים מצהל וקבוצה מהכפר, החלטנו להקים עמותה בשביל לעשות פעילות חברתית בכפרים שלנו. תיסלם. וחלק מהפעילות, עכשיו ראינו שיש הסכמי שלום, וראינו שהמיעוטים במדינה לא אימצו את השלום, ואפילו... חברי היחידים שהתנגדו בדיוק, של המשותפת הצביעו נגד השלום או לא הצביעו בעד השלום. בית ג'אן זה כפר מעורב? בית ג'אן זה כפר דרוזי, 12,500 תושבים. אוקיי. ואנחנו החלטנו לבוא ולעשות אירוע בכפר יחד בשיתוף פעולה עם המועצה, ולקרוא לפארק החדש שהקמנו בכניסה לכפר פארק השלום, ולאמץ כאילו את הממשלה על ההסכמים שעשתה, ולפרגן לממשלה ולראש הממשלה, וגם למדינות ערב שעשו את ההסכמים איתנו. אנחנו חושבים שזה חשוב, חשוב שהמסר הזה יעבור, שיש פה מיעוטים שאוהבים את השלום ורוצים שלום, ומחזקים את הממשלה על הסכמי השלום שהיא עושה. תסביר לי, שהיה שלום עם מצרים ושלום עם ירדן, אתה ראית את ערבי ישראל, בסך הכל המיעוטים, כמו שאתה קורא להם, או המיעוטים מהמוסלמים, שתומכים בהסכמי השלום, גם הם לא אהבו את הממשלה. מה קרה הפעם? איפה זה יצר אותם? רק לא ביבי. אני אגיד לך דעתי. אני אגיד לך מה אני חושב, למרות שאני רק בשנה... זה אולי רק כן איראן. בשנה האחרונה יש לי זמן ככה לעקוב אחרי החברה והצפון ומה קורה. הייתי כל החיים שלי בצבא פעם ושבועיים בקושי יוצא הביתה. אני חושב שיש פער בין ההנהגה של ערבי ישראל גם לבין האזרחים הערבים. אני חושב שהם יעשו סטטיסטיקה, הם תראו... חבר'ה, אני מסכים גם עם כוכבית. תראו, כל מערכת בחירות אומרים את זה. ואז שוב מגיע בחירות ומגיעים נציגים שמדברים בצורה כל כך לא פטריוטית וכל כך נגד מדינת ישראל. אני חושב שהציבור הערבי הוא ציבור אינטליגנטי, ואני חושב שבאמת קורים בשנים האחרונות התפתחויות אדירות. אגב, גם בציבור החרדי במקביל קורים גם התפתחויות וגם אדירות. וגם שמה בסוף מצביעים לרשימה שלהם. להבדיל. אבל באמת להבדיל אלף הבדלות. אלף הבדלות. תסלח לי מאוד, אלף כן. אלף אלפי הבדלות. בסוף החרדים... אבל הבדלנו. אז... אתה מבין, עדיין, כאילו עדיין, רוב הנציגים, מה עם הנודו שמדבר, השפך למחבלים, תשמע. אני חושב שזו טעות של ערביי ישראל ושל ההנהגה שלהם. אני חושב בתור אזרח בין מאותים, תושב המדינה, שהמדינה הזאת היא אי של שפיות במזרח התיכון. והאוכלוסייה הערבית בחמש, עשר שנים האחרונות, אחרי כל המלחמות שהיו בתוך המדינות, השכינות שלנו, וראו איך הם חיים שם, ומה קורה עם האזרחים שם. יצרתם קשר עם אנשים מהאמירויות? הם צריכים להיות שמחים שהם חיים במדינת ברור. ישראל. יצרתם קשר? אנחנו, יש לי חבר, שיש לו איזה חבר מבחרן, שהוא הכיר אותו בירדן, אחותו נשואה לאיזה בחור דרוזי בירדן, הכיר אותו שם לפני מספר שנים, והוא מקורב מאוד למשפחת המלוכה, פנינו אליו, והם מאוד מאמצים את הפרויקט שימון הזה. שימון גם יכול לעזור לכם, הוא נוסע עוד מעט. תעבירו את דרכות המסר. אנחנו גם נשמח. נכון? או שאסור לדבר על זה. למה אתם מגלים פה סודות צבאיים מוכמנים? אני טס לא לבחרן, אני טס ליד. לאמרת? לאמרת, איוו. בסדר, מצוין. כבר הכנתי לעצמי... חליפה. אגב, זה לא ג'לביה, יש לזה שם אחר, קונטורה,
זה לא... בשפה שלהם לא יודע, אצלנו זה גלביה. גלביה, זה לא, אז בשפה שלהם זה משהו אחר. אבל מה שחשוב להגיד מה לי... מה חשוב לך, משפט לסיום, חשוב כן. חשוב לי שגם יבינו שהכפר הזה הוא כפר שוחר שלום, והעדה הדרוזית שוחרת שלום, ואנחנו רוצים לחיות ב... ברמה טובה ודו-קיום עם השכנים שלנו, היהודים והערבים, ואני רואה שיש מגמה מצוינת שראש הממשלה מוביל אותה, וצריך לחזק אותה, וערבי ישראל צריכים לנצל את ההזדמנות, ויותר להזדהות עם המדינה, ומה שהמדינה עושה גם בשבילהם וגם בשביל האחרים. ונאמר אמן, אתה רואה ערוץ 20, קוראים פה ניסים. כל הכבוד לכם על המעשים החשובים. תודה. תודה רבה, ושיהיה לכם תודה בהצלחה. תודה לכם על ההזדמנות גם. בשמחה רבה. ותגיעו לבקר בית ג'אן, זה אחד הכפרים היפים בארץ. אם תזמינו באמת, לא בזה, אולי... מזמינים באמת. תסלם. תודה רבה. חברים, נצא לפרסומות דקה ואנחנו חוזרים. אתם אלינו להבימה, ערב טוב לישי פרידמן. עורך שביעי. עורך שביעי. שלום. עולים להתקפה. נכון. מי עולה להתקפה? יש תופעה חדשה של תביעות של מוסדות בציונות הדתית ורבנים, נגד כלי תקשורת, נגד גופי שמאל, נגד פעילים. פעם זה לא היה? זה לא היה, עכשיו זה בעצם תופעה, רבנים בדרך כלל לא טבעו, פעם יש רבנים שממש טובים. איך אתה מסביר את זה? זה ביטחון? הגזימו עם הרב נאומברג? מה היה? פרשת הרב נאומברג, רב מעצמונה, מגדירים אותו כקיצוני באהבת ישראל, הוא הטיף לתלמידיו על לאהוב את ישראל, לאהוב את כל הארגונים והגופים והקהילות, ומה שקרה, שלקחו קטע אחד מהשיעור שלו והפכו אותו לאיזה אנטי-ישראלי ברוע ממש, זה לא הוא, הפכו אותו למה שהוא לא, אתה זוכר את זה? הפכו אותו למה שהוא אחר לחלוטין, לשונא את צהל, שונא את החילונים, שונא את כל העולם ואשתו. זה היה עומרי מניב אז? זה היה בערוץ 13, עומרי מניב הוא התנצל אחרי זה, הוא אושה, אחרי זה הוא חזר, אבל הסיפור הוא הרבה יותר גדול, כי זה בעצם הייתה תופעה של הקלטות של שיעורי רבנים. עשו את זה בעיקר באלי, אני זוכר, כל משפט מילה לא נכונה. עשו את זה לכל רבני הציונות הדתית למעשה, לרובם. זה היה מיזם של איש אחד בעצם. נכון. זה היה מיזם של איש אחד, אבל זו תופעה ש... עם הרבה ארגונים ששותפים לסיפור הזה בתביעות, הם טובים גם פעילים, וגם ארגונים שהדהדו את המסרים האלה, והפכו את זה למין קונספירציה... תן לנו תמונת מצב, מי עכשיו עדיין בתביעה מול מי, אם אתה יודע, יכול להגיד, או דוגמאות? יש לנו את בחינת אלי, שטובעת את יאיר נאורה, עורך דין, זה שבעצם מפיץ את השיעורים. אחראי על, כן. אחראי על הנושא הזה. יש את מכינת עצמונה, שטובעת גם את ערוץ 13, הם טובים גם את הפורום החילוני, וגם את ארגון מחזקים, שזה גם איזה ארגון שמאל שהדהד את הסיפור הזה, וגם את פעילים שגם הפיצו את זה, ויש לנו את מרכז ישיבות בני עקיבא, שטובים גם את התאגיד, עד איזה סיפור, וגם את... גילוי נאות, אני פשוט קשור לזה, אז... כן. נכון? והיה סיפור שהרב יגאל לוינשטיין... נדלי שעשרת חיים עורך דין. והיה סיפור שהרב יגאל לוינשטיין שטובע את גלי צהל וגם קיבל פיצוי של 12,000 שקלים. כשהם טובים, אתה רוצה לבקשה? לא, אני חושב שזה נובע משתי סיבות עיקריות. אחד, יש פה כמה תביעות שאנשים כמו עמית סגל בהחלט סייעו לאנשים האלה. עמית שבחר באסטרטגיה, שאפשר להתווכח עם האסטרטגיה שלו, אבל באסטרטגיה שמי שיפיץ עליו דבר שקר ולא יתנצל על המקום, הוא עושה תביעה. כשאתה רואה אותו, ועמית היום הוא נחשב משפיען מאוד גדול בציונות הדתית, אתה רואה את ההצלחה שלו, או את הזה, אתה לומד את הדבר הזה. והדבר השני, זה הקצנה מאוד של אמצעי התקשורת, בשחרור אחרי חמורים, בלי בדיקה, בלי מהירות, בגלל המהירות, התחרות... נשארה שנאה, מכל העבודה התקשורתית נשארה בעיקר שנאה. כן. ואני שואל אותך, מה הם טובים? הם טובים התנצלות, הם טובים כסף? מה הם רוצים? הם רוצים להרתיע? עצמונה טובים על מיליון שקל, אבל בגדול זה לדעתי מאבק על האמת. בסופו של דבר, זה מסגור על האמת. לקחו פה אנשים שכל פועלם זה חינוך, לגייס אנשים לצה"ל, והפכו אותם ל... פשוט מפלצות. אני אגיד לך יותר מזה. אז איך תביעה, איך תביעה, רגע איתן, איך תביעה מחזקת את חופש הביטוי, כמו שכתבת במאמר? בדיוק, כי התביעות זה... שים לב לשיטה. תביעות נגד עיתונאים, אנחנו מגדירים את זה כהשתקה. אבל פה הסיפור שהוא באמת, הם פשוט שיקרו והעלילו על הרב נאומברג, זה המקרה הקיצוני ביותר שלקחו. זה היה מגעיל. אדם שאוהב ישראל, כל חייו הוא מחנך לטובת גיוס לצהל. כלל ישראל. אני אגיד לך מה היתרון בתביעה הזאת, נגיד עמונה. מהיום, כשעיתונאי יקבל חומר מיאיר נאורי, הוא יגיד לו, יאיר נאורי, אתה מטעה את הציבור. בוא נקרא, בוא נבדוק. עד היום יאיר נאורי היה הורים ותומים, עשו קופי פייסט לדברים שלו. לדעתי, אחת הטעויות שהיה, שהעוצמה הציבורית שלו היה יותר מדי גדולה, האמון יותר מדי גדול, ואנשים בערוץ 13 או בערוץ 13 הבינו שאם הם לא ייקחו, אז המתחרה בגלי צהל ייקח. ולכן עבדו מאוד מהר. עכשיו
יאיר נוראי, יאיר נוראי כדוגמה, כן? המקורות האלה, שגם מתאים במכוון את אמצעי התקשורת, אתה יכול להגיד שהם טועים בכוונה, אבל הם מתאים במכוון את אמצעי התקשורת. בוא, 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 אין תמימים באירוע הזה? לא, אין תמימים באירוע הזה, אבל אני אומר לך שהמקורות האלה שהיו נחשבים תורה, כשאני מעביר חומר לפעמים לאמצעי התקשורת, בודקים אותי 700 פעם. את יאיר נוראי לא בדקו אפילו פעם אחת. זה גם הפך להיות, כל איזו אמירה של עזרה, הפכה להיות קונספירציה, הערת עולם, על המגזר המשיחי הקיצוני. וזה הפך להיות, אתה יודע, תרלו לעולם. הסיפור עם הרב נעמבו, פוליטיקאים שפכו את דמו, עיתונאים קראו לו פרא אדם, מטורף. גלי צהל התנצלו על... גלי צהל התנצלו על הרב לילה. תגידי, בנט ילך עם סמוטריץ', כי שומעים פתאום הודעות, אתה לא חייב לענות. שומעים פתאום הודעות, לא יודע, אמרתם לי שישתו, דבר זה, הוא לא חייב לענות. אני אגיד בדבר אחד, אם בנט לא ילך עם סמוטריץ', כל המספרים האלה שהוא מדמיין עליהם בסקרים, הוא לא יהיה קרוב אליהם בכלל. האפשרות היחידה שלו להיות באזורים האלה, בהפוך על הפוך, זה רק הליכה עם סמוטריץ', מי שלא מחזק את הפרס... האם נכונה השמועה שסמוטריץ' דורשת מקום שתיים? במקביל צריך להזכיר שכשבנט נשאל על הילד שקד, הוא לא התחייב שהיא תהיה במקום שתיים. אני חושב שבסמוטריץ' יותר חשוב המספר המקומות בעשירייה הראשונה. זאת אומרת, ארבעה אנשים בעשירייה הראשונה. כי הוא רוצה שרים או... לא, הוא מבין שעשר יהיו בטוח לציונות הדתית המאוחדת, שמונה עשר יהיו בטוח, והוא רוצה 40-50% בביטחון. מה יהיה אחר כך במניה אם... אתה רוצה להגיב על זה? אני מאמין שהם ילכו ביחד. בפעם האחרונה ששאלו את בנט על הסיפור הזה, הוא אמר שהוא מעריך ב... אבל היועצים התל אביבים שלו לא כל כך אוהבים את זה. נראה. כי הם אומרים שסמוטריץ' דופק אותו. הפרשנות שלך היא נכונה. אבל השאלה אם בנט חושב ככה. מה שאני חושב זה... תגיד לי לסיום, עזבת קצת את הרשימה הערבית המשותפת? את כל החבר'ה ממסיבות? פרסמנו לאחרונה למפלגת רם על החיבור הדי מוזר הזה בין הליכוד למפלגת רם, והיו שם אמצעים מאוד מאוד קשים. התנועה האסלאמית, למרות הדימוי של היורה של המפלגה שהוא מתון, היא לא מתונה בכלל. היא תנועה אסלאמית, קיצונית, מחבקת מחבלים. אנחנו נמצאים במדינה, ועם זה נסיים, שרודפת כל מילה של רבנים, כל משפט, ומחבקת במקביל אנשים לחלוטין. שמחבקים מחבלים ועושים להם מסיבות שחרור. אישי פרידמן, שב, תודה רבה לך. איתן זליגר, תודה רבה לך. ועכשיו אנחנו עוברים לסיפור המרכזי בערוץ 20. אראל סגל ובועז גולן, ערב טוב. ערב טוב ערב לך, נפלא, שמעון. וזליגר, הייתם יכולים שנאומברג, הרב נאומברג, הסיפור פוצץ על ידי חנן עמיור, ואחר כך על ידי קלמן ליבסקין ואראל סגל. אבל אתה יודע, בקטנה, כן. אראל אומר שלא נתתם פה קרדיט, שזה התחיל עם חנן עמיור, ואחרי זה קלמן ליבסקין ואראל סגל. תקשיב אראל, המסעית יוצאת עכשיו מאזור הבימה. אני מחכה לה. תוך שעה אצלכם. אני שומע את החונה, אני שומע את הרוורס. נתתם בראש? אתה וזליגר? נתנו בראש חופשי. אתם צריכים לדבר על הפרסום, אראל. כן, אנחנו נדבר. לא, מחרימים את כולנו. מחרימים את כולנו. נורא. אנחנו צריכים לעשות מה שבן שפירו עשה. אם אתם מחרימים אותנו, אנחנו נגיד שאתם מחרימים אותנו. לא, לא מחרימים. אראל, תוביל את הכוח, אראל. אני מוביל, עכשיו אני יוצא. אתה ובועז. עכשיו הנגמשים, רק שלא ניפול מהמסעית. לא נעים. ברוך השם. כמו שקרה. כן, ברוך השם, הגומל. תודה, שמעון.